Welcome aboard, Mr. Shustak. This is your captain speaking. Our flight time today will be approximately 6 hours, and we should be landing in Reykjavik just before 7 p.m. שם? צוריאל שוסטק. גיל? 52. לא שאלתי אותך. נולד שבוע אחריי, מה, אני לא יודע בן כמה הוא? סמים? מתי? היום? גיל, אתה לא גדול מדי בשביל השטויות האלה? Dreamer, dreamer, fold your wings. מה זה, אחי? הדבקה של הסרט שלי. היום יצאתי, איך לראות? עד שאתה כבר בחוץ, בלילה, עם פס מהבית, נעשה את המומנטום. אתה יכול גם לקרוא את העיר מצידי. בל. נו. תורי, תרוקי מהבית. יש משפחה למופת נהיית. אתם יודעים מה זה? הלו! זה פוסטר של הסרט שלי. אני אותך ממטר. אני אותך ממטר. סרט על החיים, על המוות ועל קולנוע. מה יותר מזה? הלו. תורי, תתעודד. אתה יודע מה אומרים על גיל 50? לא. זה 40 החדש. בסדר, אבל אני אומר 50 הישן.